שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-17 לאפריל, 17 לאפריל 2016. ירח בבתולה היום בבוקר, הוא עושה קצת היבטים לא נוחים עד הצהריים, יום בכלל קצת לא נוח וקצת עצבני, אנחנו צריכים לשים לב היום, יש 135 לפלוטו, 135 לאורנוס, זה קורה בצהריים, זמנים שבהם הטריגרים שלנו, אנחנו עם יד יותר קלה על ההדק, אנחנו קצת יותר עצבנים, קצת פחות מסופקים, יכולים להיות טיפה ממורמרים, צריכים להיזהר, לא להתעקע בפינות של עצמנו ולא להתעקע בפינות של אחרים, וזה הולך ומתחזק לקראת אחר הצהריים. אחר הצהריים יש מרובה למרס, זמן שבו באמת אנחנו מאותגרים שלא להיכנס בזיזים, בפינות האלה שלנו, של אחרים, לא להביא דרמה מיותרת, לא להביא קונפליקטים אל תוך החיים שלנו, ולהוציא את האנרגיה, האתגר שעומד בפנינו באותו זמן, לפתור אותו בצורה של שלום, בצורה של שלווה, בצורה שהיא חיובית גם לנו וגם לאנשים שמסביבנו, שהיא מכילה. חשוב, חשוב, חשוב היום לשמור על משמעת עצמית. וזה יום שקשה לנו יותר להיות בו בחברה אנושית, להיות עם אחרים. יש ימים שלא נורא בהם להיות לבד. יש ימים שאנחנו צריכים בהם יותר שקט ושלווה. היום הוא יום כזה. זה לא נורא אם אתם תוותרו על להיות בקרבה מוגזמת עם אנשים היום. דווקא שעות של לבד, דווקא שעות של שלווה ושל שקט, הן טובות מאוד היום כדי לעשות את היום הזה חיובי לכולנו. ונוס נמצאת במשולש לשבתאי, זה זמן טוב בעיקרון בימים הקרובים במערכות יחסים, זה זמן שבו אנחנו יכולים לחוות התבגרות במערכות היחסים שלנו והתחזקות, ושדברים ש... לא היינו בטוחים לגביהם, הופכים להיות יותר מוצקים ובטוחים ויציבים. היום הוא היום שבו מרס מתחיל את הרטרו שלו שימשך, כמו שאתם יודעים, יש לכל כוכב רטרו, זמנים שבהם נראה כאילו הוא הולך אחורה. אלה זמנים באופן כללי שכל כוכב בודק את עצמו מחדש, שואל את עצמו, רגע, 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 מה עם הצד השני של המטבע? כשזה נוגע במרס, כוכב הפעולה שלנו והאנרגיה שלנו, אנחנו בעצם מאותגרים במקומות האלה ושואלים את עצמנו כיצד עלינו לפעול. עכשיו, הרטרו של מרס הוא ארוך, הוא יימשך מהיום, ה-17 באפריל ועד ה-29 ביוני, אבל הוא יצא ממה שאנחנו קוראים לו הצל, שזאת הנקודה שבה הוא התחיל את הרטרו, רק בסוף, באמצע אוגוסט, ורק בסוף אוגוסט אנחנו נרגיש את אחר, עד אז יש גם צמידות, בסוף אוגוסט, באמצע וסוף אוגוסט יש צמידות לשבתאי, זה זמן של תסכול, וכשהזמן הזה משתחרר בסוף אוגוסט, תחילת ספטמבר, אנחנו מרגישים כאילו מישהו מתח גומיה ובום, זרק אותנו על הבליסטרה, כאילו כמו בליסטרה שמעיפה את האבן קדימה, או אוגטקה או קלע, אנחנו בעצם נשלחים לאוויר. הזמן הזה של מרס ברטרו הוא זמן שבו קודם כל כרגע שהוא עדיין בהקרב, שואלים אותה את עצמנו, האם אנחנו שווים מספיק? האם הערך העצמי שלנו, אנחנו עובדים פה עם שאלות עם הערך העצמי שלנו, האם יש לנו סיבות באמת להעריך את עצמנו על מה שאנחנו עושים, על מי שאנחנו? יש שם המון חקר עצמי במקומות האלה של איך שאנחנו פועלים, איך שאנחנו מנתבים בכלל את האנרגיה היותר זכרית, היותר נמוכה של הצ'קרות היותר בסיסיות שלנו קדימה, המאווים שלנו, הרצונות שלנו, הדחפים שלנו, האם הם יוצאים החוצה, האם הם נולדים אל תוך הסביבה בצורה נכונה. כשמרס מתחיל לנוע אחורה, זה זמן שיכול להיות מתסכל בתחום המסוים שהוא נמצא אצלכם במפה, בבית המסוים שזה נופל אצלכם במפה, ותסתכלו בעצמכם איפה נופל 8 מעלות קשת אצלכם במפה, באיזה בית זה נופל. והרטרוגרייד של מרס ילך מ-8 מעלות קשת, אמרתי בתולה קודם, אני לא יודע, מ-8 מעלות קשת, תסתכלו איפה זה נמצא אצלכם במפה, והוא ילך אחורה דרך הקרב, הוא ינוע עוד פעם בתוך הקרב, ורק לאחר מכן הוא יחזור בחזרה לקשת. ועכשיו אנחנו נמצאים בשלב הזה שבו הוא מתחיל לנוע אחורה. זה זמן שיכול להיות מתסכל מבחינת עבודה, מבחינת ביצוע באופן כללי, מבחינת היוזמה שלנו. אנחנו רוצים מאוד להתקדם בחיים, אבל יש לנו איזשהו ריקוד של צעד לקדימה, שניים לאחור, צעד לקדימה, שניים לאחור, שיכול להיות קצת מתיש.
הזמן הזה של מרס ברטרו הוא זמן שבו אנחנו באמת עוברים איזושהי אינטרוספקציון פנימי, ואנחנו יכולים להמציא את עצמנו מחדש. יש המון אנשים שבזמן הזה עוברים מקצוע, משנים תחום עיסוק, הפעולה שלנו משתנה בזמן הזה. אנחנו בודקים את הצד השני של המטבע בכל מה שקשור לעשייה ולפעולה שלנו, ליוזמה שלנו קדימה, לחלק היותר זכרי שלנו. וכשאנחנו נגיע לרטרו בתוך קשת, כבר אנחנו נשאל את עצמנו שאלות אחרות, כמו האם מה שאני עושה היום מתאים לאידיאולוגיה שלי, מתאים לפילוסופת החיים שלי, מתאים לאמת שלי. אז הזמן הזה הוא מצד אחד זמן מתיש וזמן קצת מתסכל, אבל מצד שני הוא גם זמן שמאוד מדייק את מה שאנחנו אמורים לעשות, את מי שאנחנו אמורים להיות. אנחנו משחיזים, ניתן לומר, את להב החרב שלנו בחודשים האלו. היסטורית, הזמן הזה של מרס ברטרו, ובמיוחד היציאה מהרטרו, זה זמן שישראל מאוד מושפעת ממנו במפת הלידה שלה, זה זמן שבדרך כלל ישראל נכנסת למצבים וקונפליקטים שהם לא נוחים עבורה. הרטרו הזה קורה כל שנתיים וחצי, ואתם תראו שבערך כל שנתיים וחצי ישראל הייתה באיזשהו מאבק מזוין, איזשהו מאבק מלחמתי לאורך ההיסטוריה, של המדינה כמובן. ובדרך כלל מה שקורה זה שעם התארכות הרטרו אנחנו נכנסים לפינה יותר ויותר ויותר, ולא יודעים כיצד לנהוג כמדינה, האם להתנהג באיפוק, האם לעשות פעולה נחרצת. ועם היציאה מהרטרו, בום, ביוני, נשלחים קדימה כאותה אבן מהקלע, ובעצם אל תוך פעולה נמרצת שהרבה פעמים גולשת להיות פעולה מזוינת רחבת היקף. וגם הקיץ יש לנו את האפשרות שזה יקרה, ואנחנו צריכים להתכונן לזה. ונקווה שבאופן שמימי ובאופן ארצי אנחנו נזכה לאיזשהו נס שיוציא אותנו מתחום המלחמה והמאבק אל תחום הרבה יותר נעים ושלב של שלום ואחווה. אמן ואמן. אבל אנחנו בתוך עמנו חיים, ואנחנו מכירים את השכונה, ויש להניח שאנחנו נסבול קצת מתח בנושאים האלה הקיץ. אז זהו, זה מה שהיה לי להגיד לכם על הרטרו של מרס שאנחנו נכנסים אליו היום, ועל היום הזה באופן כללי. אני מקווה שיתחיל לנו שבוע מאוד חיובי. תודה רבה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.